משפחת גדוד 7006 היקרים, לפני כשבועיים וחצי נקראנו לצו 8, צו חירום, לאחר מתקפת טרור רצחנית של ארגון החמאס, אשר ביצע טבח בתושבי עוטף עזה. ליבנו משפחות הנרצחים, החטופים והפצועים. אכל תיפול רוחנו. אנו גדוד 7006 נקראנו להילחם בחזית צפונית, ולא נחזור עד אשר נשמיד את אחרון אויבינו, עד האחרון שבהם. אנו ערוכים לכל תרחיש ולכל משימה, עם רוח לחימה בשמיים ומקצועיות גבוהה. אתם המשפחות אשר נמצאות בעורף, אנו צריכים אתכם איתנים וחזקים, אשר אתם מהווים עמוד התווך ועמוד השדרה של הבית. אתם נושאים בנטל ביטחון מדינת ישראל לא פחות מאיתנו. המשיכו להיות חזקים, ארדוף אויבי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם. עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה ועד הניצחון. משפחת שבע יקרה, אתם מחזקים אותנו ואנחנו פה חזקים עד הניצחון. כאן לוחמי גדוד 7006, פלוגה א', ארגון הצפון, רוצים ישראל כל המשפחות בבית. שבת שלום! כל המשפחות בבית, אוהבים אתכם, מתגעגעים אליכם ושומרים עליכם, שבת שלום. עם ישראל חי! משפחות יקרות, אנחנו פה ברמת הגולן בגבול הצפון, שומרים עליכם ומוסרים דרישת שלום לכולם. אוהבים אתכם! היידה! משפחות יקרות, אנחנו כאן ברמת הגולן, שומרים על כולם בגבול סוריה, בטוחים שאנחנו ננצח במערכה הזאת, כולנו כאן ביחד, כולם ביחד, קדימה! אנחנו חטיבה 9, גדוד 7006, פלוגה ג', מחלקה 3, כיתה ג', משפחות יקרות, חברים יקרים, כל העולם ואשתו רוצים לאחל לכם שאנחנו ננצח במלחמה הזאת. אנחנו אוהבים אתכם ושומרים עליכם ימים ולילות, ותאכלו לנו בהצלחה! אנחנו כיתה א', מחלקה 3, פלוגה ג', גדוד 7006, מאחלים לכם שבת שלום! שבת שלום! משפחות היקרות שלנו ולכל עם ישראל, תודה שאתם נותנים לנו את הכוח להיות פה, לשמור על המדינה, מתגעגעים ומקווים להיפגש בקרוב אחרי הניצחון. משפחות יקרות, כאן מחלקת הטיפ. רוצה להגיד שאנחנו חזקים פה בזכותכם, שאתם שומרים עלינו מאחור, אנחנו שומרים מקדימה, על כל עם ישראל, ועם ישראל חי. משפחות יקרות, אנחנו מוסרים לכם את אהבתנו, אתם הלוחמים האמיתיים, מחלקה 5, מסייעת 7006, אוהבים אתכם, שבת שלום! משפחות אהובות, אוהבים אתכם, שומרים עליכם, חזקים פה, תהיו חזקים בעורף, אוהבים אתכם! לעם ישראל והמשפחות היקרות שלנו, אנחנו שומרים עליכם, תשמרו על מורל גבוה, אוהבים אתכם. שבת שלום! משפחות יקרות, אנחנו כולנו חזית אחת, העורף זה החזית, ואנחנו פה מחזקים אתכם, תהיו חזקים, אנחנו שומרים עליכם, תהיה לכולנו שבת שלום. שבת שלום! משפחות יקרות, 7006, חטיבת עודד, מחלקת אג"ם, מאחלים לכם שבת שלום, הרבה בריאות והצלחה, אוהבים אתכם. עם ישראל היקר, כאן בנות גדוד 7006. אנחנו שולחות לכם חיבוקים ואומרות לכם שאנחנו כאן, שומרות עליכם, לא יכולה לדבר מאיפה, אבל אנחנו חזקים ואנחנו אוהבות אתכם, ועם ישראל חי! לכל משפחות גולני 7006 לדורותיהם, אנחנו אוהבים אתכם מאוד, מתגעגעים אליכם בבית, אנחנו נמצאים פה במילואים, מקווים ששומרים עליכם, תודה רבה, אוהבים אתכם. תודה רבה! לכל המשפחות שבבית, הילדים, הנשים, ההורים, האחים, החברות, גדוד 7006, פלוגה ב', מחלקה 2, אתם החזית, אוהבים אתכם, ביחד ננצח. יאללה מחלקה 2!
תודה רבה על התרומה. כאן לוחמי חטיבת גולני במילואים. כל המשפחות בבית, אוהבים אתכם, מתגעגעים אליכם ושומרים עליכם, שבת שלום. עם ישראל חי! כאן ניוד 7006, רק רצינו להגיד לכל עם ישראל, שבת שלום! כל המשפחות שבעורף, רוצים להגיד שאנחנו חזקים, מתאמנים, עובדים קשה, בזכותכם אנחנו עוד יותר חזקים, אוהבים אתכם, תודה רבה לכולם. משפחות יקרות, אנחנו מפה רוצים לספר לכם ולהגיד לכם שאנחנו חזקים, אנחנו ננצח את המלחמה הזאת. תודה רבה על התמיכה שלכם מהבית, בלי זה היה לנו הרבה יותר קשה. תמשיכו להיות חזקים ואיתנים שם בעורף, אוהבים אתכם, מכאן רק עד הניצחון. עם ישראל חי! עם ישראל חי! וכל החבר'ה בבית, אתם באמת החזית האמיתית שלנו, אוהבים אתכם, מתגעגעים, חזקים בזכותכם. יאללה, 7006. יאללה, נותנים בראש. משפחות יקרות, אנחנו מוסרים לכם את אהבתנו, אתם הלוחמים האמיתיים, מחלקה 5, מסייעת 7006. אוהבים אתכם, שבת שלום! מחלקת חימוש של גדוד 7006. מוכנים לקרב! I can tell you what I can tell you, okay? So like all the world know, we are in the middle of war. Okay, middle of war in Gaza, you know the war. We just waiting, you know, in the north, if something happened with Lebanon, Syria, and they need to know we are ready for everything. The army and the people behind us, all Israel people send us a lot of things, what we need, we have everything, we are strong, we got it, we trust in God, and you know, we're here to stay. It's not Shabbat, you know, with the wife and the kids, you know, but all the families send us, you know, but we speak, you know, in the WhatsApp. I see the WhatsApp, Daddy, where are you? I'm here. You know, what I can do. No, it's not Gaza. Gaza is terrorist and the North is army. Army, you know, the Gaza is terrorist. It's not army. Here in Lebanon, you have the Hezbollah, in Syria is a big army, and we are ready, you know. Спасибо, Асаф. Thank you very much.